ועכשיו חברים, לרגע שכולנו חיכינו לו, מיד ייכנס לאולפן, האיש והאגדה, מחיי השפה העברית, נתן! נתן, ברוך הבא, טוב שהגעת. חיכינו לך כל כך הרבה, כל העונה חיכינו לך, והנה אתה כאן. איזה כיף גדול. אז יש לנו גם שאלות שהכנו בשבילך, וגם שאלות שהצופים שאלו. שאלה ראשונה, לפני כמה תוכניות אתה אמרת, שאתה עצמך, כשאתה מדבר, אתה לא מבין מה אתה אומר. למה התכוונת? התכוונתי לזה שאני רואה את עצמי כל הזמן, שומע את עצמי. ופתאום, פעם ראשונה שאני רואה את עצמי בטלוויזיה, ואני שומע את עצמי מדבר. ופתאום נוכחתי לדעת שבוא נתן, אתה צריך להשתפר, אתה... זה לא... אני כל הזמן חשבתי ש... שאני מדבר, כולם מבינים אותי. זהו. ולא הבנתי אליו, אז כל הזמן אומרים לי, מה? אני חשבתי שכולם לא שומעים טוב. אז פתאום עכשיו אתה... אני חושב שאני לא מדבר טוב. הבעיה בך. אוקיי, זה דבר חשוב שלנו. ולשאלה שלי אני חושב, כי אתה באמת, קודם כל כבוד בשבילי לפגוש את הבעלים של הבית הימני האורגינלי. תראה, אתה באמת, אתה לפעמים באמת פה ושם קצת מדבר לא ברור. כן. אתה גם בעצמך אמרת, בקטנה, אתה יודע. גם מבין לא ברור, אתה דבר לאט. אבל באמת בקטנה. ורציתי לשאול אותך לגבי משהו מסוים, מה אמרת כל העונה? כאילו, מה אתה עושה שם? בוא ככה, על רגל אחד ככה, זה תקציר של... מה היה? האמת היא שאם אני לא הייתי מדבר בתוכנית, אז אני חושב באמת אולי גם לא הייתה תוכנית. אבל היה צריך משהו, מישהו שידליק אותם. אתה פלפל, אתה תבלין של התוכנית. מישהו שיזריק להם שם איזה פצצה ופיצוץ ויהיה ויכוח ואחר כך... כל העונה הדר רצתה נורא נורא לשאול אותך משהו. נורא בערה. מה זה לשאול? באמת, אני רוצה להגיד לך שהבאת כבוד מאוד מאוד גדול לעדה התימנית. מידה שהייתה כאילו עם סטיגמות של קמצנות, וקמצנות, הפכת אותה באמת לכזאת. אז איך זה קרה, כאילו, אתם באמת כאלה? כי אני בזוג שלי תימני, ואחרי שאני פוגשת אותך, אני קצת חוששת, זה באמת... קודם כל, התימנים לא קמצנים. חסכנים. גם לא חסכנים. לא. מחושבים. זה המילה, זה המילה. אבל גם משתמשים במעט מוצרים, מעט פרודוקטים. גם אתה אמרת שספר בישול תימני הוא ספר של דף אחד, אני זוכר את זה. תשמע, אומרים התימנים קמצנים. התימנים אוכלים בשר, אבל אני פה נוכחתי לדעת את הקובה הזאת. באמת, זה מה שהפליא אותי. הקובה הזאת, אתה יודע, אני אכלתי איזה קובה אחד, ושאלתי איך עושים את הקובה, אז הקובה עושים מסולד ובשר. נכון. אני פתחתי קובה אחד, ואתה יודע, ניתחתי אותה, פירקתי אותה, ואז אני רואה 80% סולד, 10% בצל, 5% תבלינים ו5% בשר. אז מה? יש גם שאלה שהגולשים שלחו בעמוד הפייסבוק, האם אתה ובינו שומרים על קשר חם גם אחרי התוכניות? זאת אומרת, גם בחיים. קודם כל, בינו הוא לא חבר שלי. לא חבר. בינו הוא אח שלי. אתה צריך להפריד. יש ביניכם קשר מאוד מעניין. בינו הוא לא חבר, בינו הוא אח שלי. אנחנו כבר עשינו טקס הנישואים ככה בעל פה, ברית דמים. עם הכלבים. בינו, כן, זה שיתפנו גם, הכנסנו את עצמנו באמצע. באמת, בינו, הכרתי אותו, בינו, מהרגע שלנו שראיתי אותו, הוא נכנסתי לנשמה. מה אתה אומר? בינו זה בן אדם מיוחד. מיוחד. גם רואים שאתם מדברים אחד עם השני, רק אתם מבינים אתם. בינו יכול להפיל, לפי דעתי, יפהפיות. הוא מושך, יש בו משהו... טוב, בוא לא נגזים. כן, כן. בוא נשחק. לא, ממש להפיל. כאילו להפיל כאילו... בינו בן אדם מדהים. אז ככה, בינו באמת, התחברתי אליו, באמת, באמת, באמת. יש לי שאלה, אם עכשיו תגיע איזושהי חברה גדולה, ותהיה מוכנה לממן את השיפוץ של המסעדה שלך מאלף עד תיו על חשבונם. סליחה, על חשבונם. שקל לא יוצא ממך. האם תסכים? לא. למה? אני אוהב את הפשטות, את האותנטיות, את העממי, זה מה ש... על חשבונם. על חשבונם. שיבו לי את הכסף ואני אסביר. אתה מבין איזה קומבינטור? נתן, אתה באמת מקסים, תודה רבה שבאת אלינו. עד כאן רויאל שטלי הפעם, תודה רבה שצפיתם בנו, אנחנו ניפגש בשבוע הבא. להתראות.